שיקרה. נו, מה את רוצה? שלא יראו שזה. תגידי וואי וואי. טוב, יו, יו, אני אגיד את כמו סטן, עוד אני אתן לך. שנו, אל תפריעו לה. די, נו, סתם מוכנה? יאללה, סתם, תקשיבו. תתחי את ליבך, אם תרצי לחייך ואבוא עד אליי ארגיש מקרוב, ואותך מלא עד אחרון הימים כשאת כאן בסביבה, מצוצות אהבה מרים את עינייך וקולך הנעים כשירת מלאכים מהלב באוזניי איזה קול! מלאת אהבה את פוסעת אליי מביאה לי מרגוע ושמחה לחיי בליבי את שוכלת שוכר